סבבה? טוב, בואו נתקדם. טוב, תרגיל האחרון, נסיים איפה שנדבר על מה שסיימנו. עשינו תרגיל, ראינו שיש מעברי אנרגיה, נכון? הבנו שיש אנרגיה שנקלטת בין מעבר למעבר, לאחר מכן היא נפלטת. ראינו שהיו שלושה מעברי אנרגיה, אחד מהם מתאים לנו לתווך של האור הנראה של האדם. ראינו כמה נוסחאות גם, נכון? שעניינו אותנו, רשמנו אותם? כן. יופי. בואו נתקדם. אני רוצה שנעשה עוד תרגיל בנושא של מוליכות. אוקיי, מוליכות חשמלית. אתם מעדיפים שאני ארשום על הלוח ואקריא לכם? לרשום. סגור. אז אני רושם. בגדול אין לי בעיה. אתם מעדיפים? מה שאתם רוצים לעשות? כולם רואים ראשונים. מה? לא. גליל, כן, סיליקון. נתון גליל סיליקון בקוטר של 5.1 מילימטר באורך של 51 מילימטר. כן, אוקיי. נתון גליל סיליקון בקוטר של 5.1 מילימטר ואורך של 51 מילימטר, אז הקשר דרכו זורם זרם של 0.1 אמפר בכיוון ציר הגליל, אוקיי? מתח של 12.5 וולט נמדד. בין שני נקודות מבחן. אוקיי? אשר מרוחקות אחת מהשנייה יפה, נתון גליל סיליקון בקוטר של 5.1 מילימטר, באורך של 51 מילימטר, אשר דרכו זורם זרם של 0.1 אמפר, אז בואו נצייר את זה של גליל, נכון? שהאורך שלו זה 5.51 מילימטר, וקוטר, זה קוטר, 5.1 מילימטר, נכון? יש דרכו 0.1 אמפר, ואומרים לי שמדדו 12.5 וולט על שתי נקודות מבחן אשר נמצאות
במרחק של 38 מילימטר, אחת מהשנייה. זאת אומרת, משהו כזה. אם זה 51, אז משהו ביניהם. שמתי פה איזשהו מד מתח, נכון? מדד T 12.5 וולט. טוב, מה שואלים אותי? א', מבקשים לחשב את המוליכות החשמלית סיגמה של הגליל. אוקיי? ב', לחשב את ההתנגדות של כל הגליל. רגע, המרחק ביניהם פה זה 38 מיליון. כן, משהו, תדדו באמצע, לא על כל הגליל. את המטר, כן. וזה עדיין יוצא אבל זה מסכים לזה. איך אני מודד מתח? במקביל. אני מקביל למאגר. מה ההתנגדות של מד מתח? אינסופית, נכון? אז הוא לא משפיע על המאגר. אין דרכו זרם, לכן הזרם ימשיך לזרום פה. יפה, איך אני עושה את זה? יש לי נוסחאות שאתם צריכים להכיר אותם, אנחנו נגיע אליהם בעתיד שוב, אבל כדאי שיהיה לכם. קודם כל, מה זה סיגמה? אתם יודעים? מוליכות סגולית, זה 1 חלקי רוב שזה התנגדות סגולית, זה לא רוב של צפיפות, כן? זה שימו לב. צפיפות שדיברנו עליו בהתחלה, זה רוב אחר. אז זה מוליכות סגולית, זה התנגדות סגולית, זה א', ב', יש לי עוד נוסחה, זה אתם מכירים. או L, A, וגם שווה ל-L כסיגמה A. מה זה A? שטח אתה. יפה, בוא נרשום את זה. ככה. מה זה אורך. שטח קוף באורך L. מה יש משמע? L זה שטח חתך, L זה אורך, זה התנגדות סגולית, מוליכות סגולית. שטח חתך של המעטפת הגלילית במקרה הזה. נכון. מה שזה פוגש כאילו הפרטים שנכנסים פוגשים את המעטפת. כן, בדיוק. התנגדות סגולית, מוליכות, מה זה מוליכות סגולית? זה המוליכות של החומר עצמו, אוקיי? של הוא לבד, לא אכפת לי מה הגודל שלו, זה סגולית מלשון סגולה, זאת אומרת זה שייך לחומר. מה זה מוליכות סגולית? זה המוליכות של היסוד הזה, זה התכונה של החומר, תכונה סגולית שלו. של הסיליקון? כן. יפה, אז מבקשים לחשב את המוליכות החשמלית סיגמה של הגליל. אז זהו, אני לא יכול לחשב את R, כי... למה דרך I שווה בחלקה? כן, אין לי את O, אין לי את הסיגמה, צריך למצוא את הסיגמה. זה לא חלקי I שווה דרך הביחד. אז יפה, אז זה מה שאנחנו נעשה, אני יודע שיש לי מתח שמדדו לי, נכון? ו-I זרם, אז אני יכול להגיד ש... V חלקי I שווה ל-R, מה? לא, זה כאילו, אני חושב שזה תלוי ב-I כזה. תדבר. מה אתה אומר? לא שומע. לא, סעיף א' רושמים את המוליכות של החומר, מוליכות סגולית. אוקיי? אז נתתי ביטוי ל-R מהסיבה הפשוטה שיש לי V ו-I, נכון? יכול למצוא את R
ואז יש לי את V, אז יש לי את V חלקי I, וזה שווה לרו L חלקי A. איך התחלת שוב? שיש לנו במתח והזרם? נכון? ביטלתי את ההתנגדות, אמרתי שאר עכשיו זה V חלקי I, V ו-I יש לי. רגע, אתה לא יכול למצוא את זה. מה זה? את האב אתה לא יכול למצוא מיד? אין לי סיגמה, אין לי רוב. אבל אתה יכול יש לך... למה לא שמת את ה... יש לך את המתח. נו, זה מה שאני עושה. ביטלתי את R, והצבתי אותו, והצבתי את ה-R הזה ב-R הזה. אבל למה אתה כבר לא מסתובב בערך? L חלקי... אוקיי, זה לא משנה, זה אותו דבר, סבבה. יאללה, סבבה. זורם. סגור? מה השטח חתך שלי? שטח חתך זה השטח דרכו זורם הזרם, אוקיי? מה השטח חתך דרכו זורם הזרם? זה פאי 4, 2 פאי 4 כפול 10. לא, פאי 4 פאי 4 זה רק הקוד הזה. פאי 4 כן, כפול האור. לא, רגע, זה לא רק העיגול. מה זה שטח חתך? אוקיי, המטען מגיע לפה לצורך העניין, פה. אנחנו עושים את זה שבודקים ב-DT, אוקיי, עושים איזושהי עצירה של הזמן, ואז שואלים את המטען מה אתה רואה. אוקיי, מה המטען רואה באותו רגע? הוא רואה פה איזשהו... איזושהי דיסקה כזאת, זה נמצא מול דיסקה, נכון? זה בדיוק שטח של דיסקה. הוא רואה איזשהו דיסקה, כן, זה פאי 4 גבוה? כן. זה מה שהוא רואה באותו רגע נתון, מבחינתנו זה השטח חתך, דרכו הוא עובר. אוקיי? זה ההגדרה של שטח חתך. סגור העניין? זה 2 פאי או פאי 4 גבוה? פאי 4 גבוה, אבל פוגש כאילו, פוגש בשטח מסוים. אתה מעבר אותו לשטח, למעטפת הכללית כאילו. לא, הוא רואה עיגול, הוא לא רואה עיגול. אני מדבר על הזרם, לא על המתח. כן, אבל המתח מחובר, סבבה, האלקטרונים נכנסים. עזוב את המתח, הוא לא מעניין. מדבר על הזרם. סבבה, האלקטרונים נכנסים דרך החוטים. נו. דרך המוליך הזה. אבל הוא מחובר כאילו... נראה לי אתה מסתכל אנחנו לא, אז מה מדדנו התנגדות, זה שונה. פה אתה מודד מתח, כשמודדים מתח אתה לא מתערב במעגל, אתה רק מודד, בסדר? אתה לא מתערב בו, וגם אני מדבר פה על שטח חתך דרכו זורם הזרם, אוקיי? זה מה שמעניין אותי. אז זה מה שהוא רואה באותה נקודה, אוקיי? זה השטח חתך, זה פאי 4 גבוה, זה A, האורך שלי זה, אם אני מציב 12.5 וולט, זאת אומרת אני צריך גם להציב את האורך עליו מדדתי, את המתח, אז זה 38 מילימטר. אז בואו נעשה את המתמטיקה, נזיז אותה, נעשה L סגור? זה שיהיה לנו שווה לסיגמה. מה קרה? מה? לא, אני אומר, זה השרטט. מה? פשוט ההתנגדות של הגליל, לא? לא, את הסיגמה, המוליכות. סיגמה. כן, המוליכות סגולית. סיגמה זה בו. מה? כן, זה אחד, כן, זה אותו דבר, פשוט הפוך. C ו-I. כן. לא, מה פתאום? לא, באמת, אתה מבין מה אני אומר? לא, זה הפוך, באמת, התנגדות וזה, זה לא אותו דבר. סגור העניין? מה זה? יצא לי פה, בגלל שחשבתי, מה אצלכם? 99.6. לא. לא מילי. 59.6 מילי. יפה, אז יש פה באמת קאץ', כי פה זה מילימטר, פה זה מילימטר, פה זה מילימטר, שימו לב, זה לא R, זה צריך לחלק את זה בשתיים. פה זה בשתיים. חילקתם בשתיים? 0.2. ה-L שלנו, ה-L שווה 38 מילימטר. נכון, ה-I שווה 0.1 אמפר. A זה פאי, שווה לפאי
R בריבוע, מביא 12.5. כי זה קוטר. זה קוטר. מבינים? מה כל אחד קבל במספר אחר? קבל ג'וני. או, תודה. כן. 8, 1 חלקי אום. אבל 14 זה במילי, נכון? לא. חשבת את זה במטר. במטר, יפה. אום למטר. אבל מה היחידות של מוליכות סגולית? אום לסנטימטר. 1 חלקי אום לסנטימטר. מה זה? היחידות של מוליכות סגולית זה 1 חלקי אום לסנטימטר. אנחנו נתחיל כאלה במילים, כן. יש לי פה מטר, 100 סנטימטר. 100 סנטימטר. 100 סנטימטר. וזהו, אז תכניסו את ה-100, תחלקו את זה ב-100. זה רק היחידות. אם תכפיל ב-100, אתה תקבל את זה לסנטימטר. לא. מה מה זה? מה אתה אומר? אני זרום, כן, בסדר. כי 100 סנטימטר זה 1 מטר. אז אני ממיר אותו, והיחידות חייבות להיכנס לפנים. 100. אני באמת... לצד אחד, לא, זה יוצא אום למטר, 1 חלקי אום למטר. תמירו את זה למטר, או שתעבדו במילי, ואז אני פשוט היה לי נוח להעביר למטר, כמו שהוא עשה. מה זה? כן, זהו. אני לא 170 מטר. מה זה? אני לא 170 מטר. לא, זה משנה. אני מסכים סגור, אז חילקנו את זה ב-100 וזהו, זה כל הסיפור. זה א', סגור העניין? יפה. זה תרגיל מבחן, זה קצת ישן, אבל זה היה תרגיל מבחן קצת ישן, אבל הוא מביא פה עקרונות שצריך אותם. איפה הטבלה? תביא לי את הטבלה. לא שם. איך אומרים אחד חלקי יום? לא, העץ זה 38 מילים. העץ זה של הפועל, אחד שהוא מודד לפועל. זה 38. סימנס. מה אתה אומר? שמו את האל של כל הגליל, אבל צריך לשים את האל של נכון. אני שם את האל הזה. איזה אל שמתם? רשמתי לכם פה את כל הנתונים. זה האל ששמים. זה 38 מילימטר. זה. לא מדעתי את המתח. לא מדעתי את המתח פה, ואיתו פה. זה משנה. רגע, אני חושב שזה במבחנה של מטר או תפסיד לגלות על היחידות. כי זה היחידות המתחלות. זה קבוע? כן, קבוע. זה ההגדרה, לקח את זה. כי זה ההגדרה של מוליכות סגולית. זה לחומר, זה לסנטימטר. מה? אני לא יכולה לעבוד לא תמיד סנטימטר. בדיוק. זה מה שנוח לך. זה מה שנוח. בעניין של נוחות. כל עוד אתה הולך לאיבוד עם היחידות באמצע, זה מה שנוח לך. סגרנו את העניין? הבנו את זה? מה? כן, ואז עם ה-R, אני יכול להגיד ש-R זה L חלקי A סיגמה. אני יכול לחשב את ה-R של כל. אבל רגע, איזה L אני שם? ה-L הגדול. של כל הגליל. של כל הגליל. סגור העניין? מה? תשתמש בנוסחאות האלה בוודאות.
מה זה? את זה? האל הוא 51 מילימטר חלקי פאי 4 ריבוע, פאי 4 ריבוע זה 5.1 מילימטר 2 כפול סיגמה, כפול הסיגמה שלו. זה הסיגמה שאתה מה זה? כן. מבחינת יחידות זה מילימטר, זה מטר בריבוע. שנייה רגע. זה גם בסנטימטר? אז זהו, פה זה הקאץ', כי תסתכל על היחידות של השטום, רואים את זה מאחורה? היחידות של ה-L הם מילימטר, זה מילימטר בריבוע, זה 1 חלקי אום לסנטימטר. צריך לסדר את זה. צריך לעשות פה, עדיף לעבוד עם התשובה שקיבלנו לפני שאמרנו את זה לסנטימטר. אוקיי, זה נכון? 0.04 אום? מה למטר? זה אום. לא, בסדר, אבל יחידות של מילימטר. אוקיי, את זה עבדת במטר? ואת זה גם? וזה גם. יופי. מה אתם אומרים? זאת אומרת, לקחנו את זה באריכות. אוקיי. לפני שאמרנו לסנטימטר. כן, בדיוק. אבל לא נעשה שונה. מה? מה זה? אמרת את זה למטר? זה עבדתם במטר? זה מטר? וזה? עבדתם אותו במטר. 0.42. אז איך קראת תקבל משהו אחר? 0.42. זה, בוא נגיד מטר, חלקי 1 חלקי מטר, נכון? שנייה, שקובעים מחדש. זה לא בריבוע. זאת אומרת שאם אתה רוצה להגיע ל-2 עם 3, אז זה תשובה, האמת שזאת תשובה הגיונית, כאילו, מה שקיבל פה, מה יש לעשות שזה? זאת תשובה, כמה אתם קיבלתם? 167 אום? כן. זה לגמרי. עומר יצא לאיזה נקודה או שתיים יצא. כן, 167? שלא זה יותר גדול, כן. כי אם אני בודק את ההתנגדות פה, לפי V חלקי I, קיבלתי 125 אום. אז שלך יותר גדול. הבנת מה עשיתי? חיפשתי קירוב. שלך יותר נכון. סדר לך? סבבה. אז אתם צדקתם? יכול לעשות לשוק כן, כן. מה נכון? כמה יצא לך 160? 7.7. עברנו הכל במטר? פשוט עברנו הכל במטר. לקחנו את המילימטר הזה, אמרנו אותו למטר, נכון? אמרנו ש51 מילימטר, זה כמו לרשום 51, 10 במינוס 3 מטר. נכון? זה א', זה דבר ראשון שעשינו. וגם פה את זה אמרנו למטר. אתה לא חייב בכלל לעשות את כל ההמרה הזאת, שתעשי לו הכל במילימטר. אז זהו, המוליכות אני חישבת אותה. לא, גם אתה חישבת. אם חישבת אותה, אז כן, זה בסדר. לא, כן. זה 51 קילו חלקי 2 כפול 10 במינוס 3,
ואת המוליכות לקחנו סיגמה. זה... 51, זה ה-L שלי, זה הרדיוס. זה סיגמה. מה את הרעיון? זה פשוט האורך. מה? חישבנו התנגדות. זה 10 מינוס 3 מטר, זה 10 מינוס 3 גם, ואת הסיגמה, לקחנו את הסיגמה שחישבנו מקודם גם במילי. מה? מה היחידות של התנגדות? אום. לא, זה ברור. כן, כן, 0.0, מה יצא לכם? כן, 14.88. כן, אבל אתה צריך לעשות 2.55, 10 במינוס 3, הכל בריבוע. כאילו גם תמיד אתה צריך לעלות בריבוע, ואז יוצא לך 14.88 בלי מילי. זה בלי מילי. לא, אני אחרי זה רציתי להמיר את זה למילי, לסנטימטר. כדי לרשום את זה כתשובה סופית, זה הסיבה שעשיתי את זה. זאת של המבחן? זה הפעם, כן. שהן טיפה שונות, אבל זה הסגנון. מה הסיכוי שם שהוא משתנה כי יש מוצא נוסף? למה הוא שלח? סיכוי נמוך, סיכוי מאוד נמוך. פה, כדי להציג את זה, הצגתי את זה בסנטימטר, כי ככה זה נכון לרשום מוליכות. אחרי זה שחישבתי שוב, השתמשתי בחישוב הראשוני שלי, כי זה היה לי נוח. ואם אני חושב אז אתה תפסיד נקודה על יחידות. אבל מה היחידות היחידה של ה... 1 חלקי עומס סנטימטר, זה יחידות של מוליכות. סגור? אוקיי, סיימנו. שאלות על התרגיל? משהו על היחידות? שאלה ברור? הגענו כולם להביא אותה תשובה? יופי, אני ממשיך. זו, אני לא חייב שוב כמו אפשרי. בטח. חייב. כן, כן. זה שיעור הבא, אנחנו נגיע לזה. וזה מה חכה? טירוף. טוב, אבל נראה לי כבר רוצה לפנסיה. זהו כבר. אין לו ציבור. חדש אותו. מה? כן. טוב, עוד שאלה. אנחנו מתקדמים, אנחנו עושים שילוב עכשיו. אני אשלח לך את זה. אני מקריא. חוט אלומיניום משמש להולכת זרם, אוקיי? א',